אני מזכיר שאחרי זה הכל זמין כאילו ביוטיוב, יש לי איזשהו פלייליסט כזה שאני מעלה. בעצם כל התרגולים הקודמים כבר שם, וגם כל דבר שאנחנו עושים כל יום מוקלט ועובר לשם. שירן שואלת שמי שלא למד את התוכנה בכלל יבין. אני מקווה שכן. אני, כמו שאמרתי, אני אתן איזשהו הסבר באמת כללי לגבי כל דבר שאני עושה. גם למי שיעזור אולי גם למי שלא כל כך מכיר. ואם יש לך שאלות, את תמיד מוזמנת. אוקיי, אז בואו נתחיל מההתחלה. בואו נפתח פרויקט חדש, ממש מאפס. אז בעצם הכנתי לנו כבר לעניין הזה, הכנתי לנו כבר איזושהי תיקייה, אוקיי? קראתי לזה Animated Mockup, ויש לנו בפנים תיקייה עם תמונות. יש פה בעצם את תמונה של המחשב, תמונה שאנחנו יכולים להשתמש בה בשביל השתקפות, וכמובן העיצוב של האתר. אז מה שאני עושה, קודם כל, אני רוצה ליצור איזושהי קומפוזיציה, להתחיל איתה. עכשיו, כמובן שזה תלוי בתוצאה שאתם רוצים, אני הולך הפעם, רגע, הולך הפעם ליצור איזושהי קומפוזיציה חדשה, ממש כאן, וזה בעצם יגדיר לנו את הגודל של הוידאו. אוקיי? קומפוזיציה היא מגדירה לנו את המרחב העבודה שלנו. אז אני בוחר פה מהפריסטים את ה-HDTV 1080-25, סטנדרטי, Full HD, 1920-1080. וככה, למי שאולי לא מכיר את החלון הזה, אז יש לנו פה למטה גם את ה-duration, שאומר לנו כמה שניות הקומפוזיציה הזאת תהיה. אנחנו יכולים אחרי זה לשנות את זה, זה לא משהו שאי אפשר לשנות אותו. אפשר גם לתת לה שם. נקרא לזה מוקאפ. אז יצרנו את הקומפוזיציה והיא כרגע ריקה, ועכשיו אני רוצה להוסיף את כל האסטים שלנו, את כל החומרים. בעצם אני יכול לסמן הכל ולגרור. אחלה. אז ככה אם אני אלחץ ואני אעבור על הדברים, אני יכול לראות פה בטאמנל הקטן הזה את התצוגה שלהם, יכול לראות מה הם. אז אני רוצה להתחיל באמת מהרקע שלנו, מהתמונה עם המחשב. אז אני פשוט גורר אותה לכאן, באזור של הטיימליין, ומשחרר. והיא נפתחת לנו ברזולוציה שלה, שהיא תמונה באיכות גבוהה, וזה טוב לנו. אז כדי להתאים אותה לרוחב של הקומפוזיציה שלנו, אנחנו יכולים פשוט לעשות עליה מכה שמני, טרנספורם, ו-Fit to Comp With. פשוט תתאים את התמונה הזאת לרוחב של הקומפוזיציה. ואז אנחנו יכולים לשחק איתה, להרים אותה למעלה ולמטה, יש לנו איזשהו טווח פעולה. נגיד, נעשה ככה, אפשר גם ליישר אותה. נפתח פה את ה-Align, צד ימין, ניישר אותה לחלק התחתון של הקומפוזיציה. שיהיה לנו ככה את המחשב לפחות באמצע של המסך. סבבה, עד פה שאלות. תרגישו חופשי גם לעצור אותי תוך כדי. עומר, אני רואה שאת שואלת אם נדבר היום על Webflow. היום לא, כל יום אני בעצם מתמקד במשהו אחד. אז היום after, ואני חושב שמחר יהיה Webflow. אז יכול להיות שאני אצא במהלך, אבל תודה רבה. בכיף, תרגישי חופשי. אוקיי, אז בעצם יצרנו קומפוזיציה, נכון? אני יכול תמיד לוודא מה הגודל שלה, אני מניחה צמכה שמני וקומפוזיציון סטינגס, או קונטרול קיי. אז היא פול HD, והכנסנו את התמונה, פשוט התאמנו אותה לגודל שאנחנו רוצים. בשלב הבא, אנחנו רוצים עכשיו להשתמש בעיצוב שלנו, אוקיי? ואנחנו צריכים להכין לו איזשהו קונטיינר, איזשהו סוליד כזה שיכיל אותו. קצת בדומה למה שעשינו בפוטושופ, מי שהיה בתרגול שהסברנו על מוקאפ שם, אנחנו צריכים ליצור איזשהו צורה, איזשהו לייר, שאליו נכניס בעצם את העיצוב שלנו, כמו סמארט אובג'קט. עכשיו, כשאני יוצר את הלייר הזאת מלכתחילה, אני לוקח בחשבון את העיצוב שלי, וזה מה שגם רציתי להראות לכם פה. אז אני רגע עובר לפיגמה בכלל,
זה לא קשור כל כך לטוטוריאל שלנו, אבל זה פשוט מראה שאת העיצוב שלי אני הגדרתי באיזשהו גודל מאוד מסוים, ב-1920 על 1080, גודל של פול HD. זה בעצם גם הגודל של הקומפוזיציה שאתרנו פה. ובגלל זה אני יכול עכשיו ליצור סוליד חדש, אוקיי? קונטרול Y, או שאני יכול פשוט מכת שמני New סוליד. ופה, בגלל שאני כבר באיזשהו, בגודל הזה, מהקומפוזיציה, זה יתאים לי לגודל של של העיצוב עצמו. אני יכול גם לעשות מכת שמנים, אני לא בטוח, מכת שמנים, ואז עושה מאפיינים. ובדיטלס לראות את הרוחב שלו, את הווידת. אוקיי? אז הוא 1920, שזה אותו דבר כמו פה. ולמה זה חשוב רגע לוודא שהסוליד שאנחנו פותחים יתאים ברוחב שלו לעיצוב שלנו, כדי שהעיצוב שלנו לא יחתך, שיוכל להיכנס בסוליד בצורה מושלמת. אוקיי? פשוט תוודאו שהרוחב הוא אותו רוחב כמו העיצוב שלכם, זה הכל. מה המהות הפעם של פתיחה של סוליד? סוליד נותן לנו בעצם לפתוח, אם אני אשר את זה, איזושהי שכבה, שכרגע היא, הגדרתי אותה בגודל של כל הקומפוזיציה, ואני יכול לעשות איתה כל מיני דברים. אני יכול לחתוך אותה בצורה מסוימת עם מסק, לצורך העניין, ועוד מעט בהמשך אנחנו נראה שאפשר גם בעזרת פרי-קומפוז, שאני אסביר גם על זה, אפשר להכניס פנימה את העיצוב שלנו. אוקיי, תודה. רגע, אני אעשה פה סייב, ניכנס לתיקייה שלנו, נקרא לזה. אני יכול לפתוח גם תיקייה בפנים כדי שיהיה לי יותר מסודר, למה רציתי להראות את זה? תיקייה של After Effects, של הקבצים של האפטר. נקרא לזה מוקאפ 0-1. למה 0-1? כי אני יכול פה, ברגע שהגדרתי את ה-0-1 הזה בסוף, לעשות משהו שנקרא Increment and Save. שזה בעצם נותן לי לשמור ולהעלות גרסה. אז אם אני אלחץ על זה, תראו פה למעלה שזה קפץ כבר להיות 0.2, נוצר לנו בתיקייה, בתוך התיקייה שלנו, של האפטר אפקט, עוד גרסה פשוט. אנחנו עובדים ככה בגרסאות, ושומרים על גיבוי בעצם. אז איזשהו טיפ קטן. אז לענייננו, בעצם יצרנו פה איזשהו סוליד, כן? מתאים לרוחב של העיצוב שלנו. באתר שהצבנו. בשלב הבא, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה איזשהו סקייל. אז אני רוצה לחוץ S במקלדת, ולהביא את העניין של הסקייל פה, וטיפה רגע להקטין. להקטין פה את כל הסיפור שאני אוכל למקם אותו. אז כמו שעשינו בפוטושופ, אני ככה מציב אותו באזור הזה של המחשב, של המסך. יכול עם הגלגלת פשוט להתקרב, ועם הקש אמצעי בגלגלת, פשוט להזיז את התצוגה של יותר נוח. אז ברגע ככה שמיקמתי אותו, יכול טיפה להגדיל אפילו, לא כך משנה. אני רוצה להוסיף איזשהו אפקט נורא נורא פשוט, פה באפקט and preset, שעוזר לנו ככה להתאים את הפרספקטיבה, ממש בצורה מהירה ואינטואיטיבית. אז קוראים לזה corner pin. אוקיי, אני רושם קורנר בחיפוש, עולה לי הדבר הזה, קורנר פין, ובזמן שאני מסומן על הסוליד, נכון? רוצים להכיל את האפקט על הסוליד הזה בעצם, אז אני יכול בעצם להוסיף עליו את כל הסיפור הזה. אבל, לפני שאני עושה את זה, וזה חשוב, אני צריך להכניס את כל הסוליד הזה לפרי-קומפוז, אוקיי, שזה יוצר סוג של מיני-קומפוזיציה בפנים, בתוך הקומפוזיציה הגדולה שלנו. אז מכה שמעני עליו, pre-compose. עולה לי החלון הזה ששואל אותי אם נאשיר את כל האפקטים וכולי בחוץ, אני פשוט נאשר, לוחץ אוקיי. וזה עכשיו ייתן לנו, אחרי שנשנה פה את הפרספקטיבה, ייתן לנו להיכנס פנימה ולהציב בפנים. להיכנס פנימה, ייתן לנו להציב בפנים את העיצוב שלנו. אוקיי? אז אני חוזר לכאן, ועכשיו, אחרי שהכנסתי לפרי-קומפוז, אני יכול גם לשנות את השם של זה, לסקרין. פשוט דאבל קליק על הקורנר פין, פה. והנה, זה נוסף לנו כאן. מהחלון של הפרוג'קט, עברנו החלון של האפקטים.
פשוט שתי חלונות שנמצאים פה באותו חלק, אפשר לעבור ביניהם. אז פה אנחנו רואים איזה אפקטים יש לנו בחלון הזה. אז בחלון, אז בעצם לגבי הסוליד הזה, אנחנו יכולים עכשיו ממש לתפוס את כל הפינות שלו, להתחיל להתאים את זה. להתחיל להתאים אותם למסך שלנו, כמו שעושים בפוטושופ עם הטרנספורם, בצורה נורא נורא פשוטה. אז אני רואה שהמסך מגיע עד לכאן פחות או יותר, יכול בתור התחלה רק להציב שנייה, ואז לדייק, ואז להתקרב טיפה, ככה להזיז, פשוט לעבוד עם הגלגלת אחורה קדימה ומקש אמצעי כדי לעבור, ואני מסדר לי את זה פה איך שאני רוצה, אני תמיד יכול אחרי זה לבוא ולסדר, ואני רואה שהדברים לא מדויקים, אבל ככה אני עושה את זה בזריז. אחלה, אז יש לנו פה את המסך שלנו. ובשלב הבא, כמו שאמרנו, אנחנו פשוט נכנסים פנימה, לתוך הפרי-קומפוז הזה שיצרנו על הסוליד, ומציבים בפנים די צוב. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי, פשוט לעלות תוך כדי בסאונד, באודיו ולשאול. כדי להיכנס, תעשה דאבל קליק כזה, על השורה ב... כדי להיכנס, פשוט דאבל קליק, כן. על האובייקט עצמו הכוונה, או שעל השורה? כן. על השורה, כן, זה לא משנה כל כך. פשוט על השורה, כאן, נכנס מימה. ואחרי שנכנסתי, אז אני כבר יכול לראות פה את זה. יכול לראות את ה... יש סוג של כמו... לא יודע איך להגיד, זה כמו רשימה כזאת של מה, מה בתוך מה. אז אני יכול להשתמש גם בטאב. זאת אומרת, אם אני לוחץ טאב, עולה לי החלון הזה, לא משנה איפה העכבר שלי. ואני יכול דרכו גם להגיע פנימה, בתוך הקומפוזיציה. אני רואה שצריך לשנות את השם גם פה. את השם אני, ריניים, קרין, ואז אני לוחץ מכאן, טאב, ומגיע למפח. אז בואו נשים שנייה את הקיצור שלנו, הנה הוא, נכון? פשוט גורר אותו פנימה. אני יכול לוודא שהוא ברוחב של הקומפוזיציה, אבל כמו שאמרנו, כבר מראש דאגנו לזה, אבל אני יכול בכל אופן לוודא את הטרנספורם, ואני אתן לו ליין לחלק העליון. אני רוצה קודם לראות את החלק הראשון. בעצם יש לנו פה את התמונה שהיא מאוד ככה ארוכה, נכון? זה כל הייצור שלנו. והוא נחתך בגודל שנתנו לו לראש. יכולים אחרי זה להרים אותו, עוד מעט נותן לו אנימציה, שהוא פשוט עולה. אוקיי? אז אני שוב לוחץ טאב וחוזר למוקאפ. ועכשיו אני רואה כבר את העיצוב שלי בפנים. עוד אין שום אנימציה, כן? אנחנו רק בהכנות פה. אתה אומר את המוקאפ, אתה בעצם מתכוון לשכבת סוליד שפשוט... שכבת סוליד שסידרת אותה, שהיא תראה כאילו היא המצג מחשב? נכון, בדיוק. זה הסוליד שנכנס לתוך הפרי-קומפוז, ואז שינינו אותו למקור מפין. בעצם גררנו את הפינות. אוקיי? אז בואו ניתן קצת אנימציה. עכשיו שיש לנו פה איזשהו בסיס לעבוד איתו. שוב, לוחץ טאב, נכנס פנימה. בואו נגדיר שנייה אנימציה. אז למי שלא מכיר, אני יכול ככה להרחיב את החץ פה של התמונה, נכון? זאת התמונה שלנו שהכנסנו. הסוליד הזה אפשר להעליל. חוק אפילו. וברגע שאני פותח את החץ, נפתח לי פה העניין של הטרנספורם, ואני גם ארחיב אותו, ויש לי פה כל מיני אפשרויות להנפיש בעצם, לעשות אנימציה. אני אומר את זה ככה למי שאולי רואה את זה פעם ראשונה, או שצריך איזה חזרה על זה. אז כל אפשרות פה בעצם ניתנת להנפשה. בעצם כל דבר בתוכנה שיש לדעות את השעון הזה, ניתן להנפיש וניתן ליצור בעזרתו אנימציה. אז אנחנו רוצים ליצור איזושהי אנימציה של תנועה, בעצם של עלייה כלפי מעלה. וזה יש לנו את הפוזישן. יש לנו את הפרמטר הזה שנקרא פוזישן, ונניח ואנחנו רוצים להתחיל את האנימציה כשהמסך ככה, האתר נמצא במצב הזה. ואני פשוט מאוד לוחץ על השעון הקטן הזה, ואז התוכנה יודעת שאני מתחיל בעצם את האנימציה על הפרמטר הזה. כדי באמת ליצור את האנימציה, אני צריך להגיד לתוכנה איפה בציר הזמן, בסדר, יש לנו פה נגיד עד 8 שניות,
נעשה את זה. איפה פה בציר הזמן הדברים משתנים. אז התחלנו פה, ממש בהתחלה, על 0, ואמרנו, קבענו איזשהו קיפריים, נכון? נחצנו פה על השעון, נוצר קיפריים, שזה הדבר המאוין הזה. הוא בעצם אומר לנו, בואו נתחיל ככה. אז אנחנו מתקדמים קדימה, נגיד לשנייה, יכול לראות גם פה, איפה אני על הציר זמן, יכול לצחק עם זה. ואז אני יכול להגיד בעצם, טוב, אחרי שעברה שנייה באנימציה, בואו נרים את זה. אז אני פשוט גורר עם פיפט ביחד, כדי שאני אשאר ככה רק על למעלה ולמטה. בואו נגיע לכאן, יכול להתקרב, יש פה את האזור האפור הזה, יכול עם החצים במקלדת גם לדייק את זה. אוקיי? אז אחרי שנייה, התחלנו כאן, אחרי שנייה הגענו לכאן. אבל אז אני אומר, טוב, בואו נחזור שנייה למוקאפ, ונראה איך זה נראה. אני לוחץ פליי, ואיך שאני לוחץ, אז האנימציה מתחילה. אז זה גם משהו שאנחנו שמים לב אליו, אנחנו מתקנים, חוזרים לסקרין, ובעצם אנחנו רוצים ליצור איזו השתאות, אנחנו רוצים שהאנימציה לא תתחיל על ההתחלה, ישר. יכולים לקחת את כל השתי קיפרימים האלה, ולהזיז אותם, שנייה אחת קדימה. אוקיי? להזיז אותם, בעצם מה שעשיתי, מיקמתי עכשיו את הסמן שלי על שנייה, סימנתי את שתיהם, ואני עם שיפט עכשיו, פשוט ממגנט אותם לסמן. ואז נוצר מצב כזה, שאנחנו מתחילים, יש לנו פנייה של השתהות, ואז המסך עולה. אני רואה שאין לכם שאלות, אז אני פשוט ממשיך בהסבר. מי שיש לו שאלה יכול גם בצ'אט, וגם בוויס. מגניב. אז בעצם אנחנו עכשיו יודעים שיש לנו שנייה של השתהות, ואז שינוי. ואז גם פה אנחנו רוצים עוד שנייה של השתהות. יכולים פשוט להגיע לשנייה שלוש, להעתיק את הקיפריים הזה, נכון? שבעצם אומר לנו, מבחינת הפוזישן, הקיפריים שאומר איפה הפוזישן של התמונה. אז כרגע הפוזישן הוא כאן. יכול להדביק אותו, ולהדביק אותו. יש לי פה עוד שנייה, הפוזישן לא השתנה, נכון? נשארנו על אותו מיקום בעצם. מתקדם ל-4, ופה אני כבר אעשה את השינוי. שוב, תופס וגורר למעלה. נגיד ככה. יש פה איזה חלק לבן, לא נורא. ובודק שוב איך זה נראה. יש עלייה, יש השתהות, עוד פעם עלייה. עכשיו אני אקרוא גם את ההשתהות הזאת. עושה קונטרול וי על קיפריים. מתקדם. מעלה עוד פעם. וזה הפריים האחרון שלנו, אוקיי? אז שוב, טאב, חוזר למוקאפ, לוחץ פליי כדי לראות מה העניינים. קצת כזה איטי, כי זה טוען. ברגע שזה סיים את הטעינה הראשונית, אתם כבר מכירים את זה, זה כבר ירוץ חלק, ככה. וכמובן שאם החלטנו שהאנימציה היא 8 שניות, אני יכול לתחום את ה-work area שלי. זה בעצם איפה שאנחנו מנגנים. בעצם התוכנה יודעת לנגן רק בטווח הזה של ה-work area. וזה הדבר הכחול הזה שאני גורר. יכול לגרור אותו עד 8. ואז כשהוא מגיע, כשהניגון בעצם מגיע לשנייה 8, הוא יחזור להתחלה. וגם ה-work area זה מה שעוזר לנו לעשות בעצם רנדר, אקספורט, החוצה מהתוכנה, רק לחלק ספציפי מתוך כל הזיים. מגניב. אז הגענו לכאן, ועכשיו, בזמן שנשאר לנו, אני רוצה רגע לדבר על, על איך אנחנו עושים את התנועה טיפה יותר מעניינת, כי כרגע היא נורא כזאת מונוטונית, נכון? אז אני יכול להיכנס שוב לכאן, בואו נחזור רגע להתחלה. אנחנו יודעים שיש לנו אפשרות לעשות easy in ו-easy out, easy ease, כל הדברים האלה, שזה עוזר לנו. אני עכשיו מסמן את הקיפרימים ולוחץ F9. פה אני משתנו עכשיו לאיזשהו ease in, ease out, אני יכול גם להגדיר להם לגבי כל אחד מהם, דרך הקיפרים אסיסטנט, תהיה ease in או out, שאתה נכנס לקיפרים או שאתה יוצא מהקיפרים, או גם וגם, נכון? מה שעשיתי F9.
מי שלא מתמצא בתוכנה, מה זה אומר? בעצם נותן לנו לשנות את ה... יכול לקרוא לזה אולי רכות של האנימציה. זאת אומרת, אם מקודם עשיתי קונטרול זד רגע. אנחנו על הקיפרים רגילים, ונתקל שנייה על האנימציה, איך היא קורית. היא קורית בצורה נורא ככה, לא יודע, גסה כזאת. עולה, יורד. כאילו... טק. נכון, אין פה איזה זרימה יותר נעימה. וברגע שאני יהפוך אותם ל-easy ease, לצורך העניין, את הקיפרים האלה, ב-9, עכשיו כבר איזה משהו שנראה יותר נעים. אז זאת דרך אחת. אוקיי, את רואה את ההבדל, מיכל? מקווה שרואים, זה טוב דרך הזום. לא, האמת שלא ממש רואה את ההבדל. רגע, אני אנסה לעשות שיהיה משהו, אני מבטל שנייה את החיתוף. בואו נעשה ככה, יש פה איזה וי כזה שאומר Optimize the video. רואים את המסך שלי? ממש מטושטש. אני בכל אופן. אולי ההגדרה הזאת לא עוצה לנו טוב. נחזור למשל אני קוראים. אז החינור אומר, אתה יודע לשנה את ה-velocity. נכון, אפשר גם לשנות את המהירות. באמת של כל keyframe, להיכנס פנימה, ל-keyframe velocity, ופה להגדיר את הדברים, אבל אני רציתי להראות לכם משהו אחר היום. יש לנו את העניין של הגרף אדיטור, אוקיי? זה כאן. אני טיפה ככה מגדיר לנו את זה שיהיה לנו יותר ברור. ברגע שאני מסומן על איזשהו פרמטר, כן, שיש לו אנימציה, נגיד כמו פה הפוזישן, יכול לעבור לגרף אדיטור. בעצם אני רואה פה את התנועה, ויש לנו פה בעצם את המהירות, כאילו. יכולים לראות שאנחנו מגיעים ממהירות מאוד נמוכה, עולה, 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 ואז שוב יורד, מבחינת המהירות. אז אם לרגע, בוא נעשה דבר כזה. נחזור אחורה, המצב שלפני ה-EZ, ונחזור לגרף אדיטור, אז זה יותר ברור, אנחנו רואים זה ממש, יש תנועה, אין תנועה, יש תנועה, אין תנועה, נכון? יכולים, בעזרת הגרף אדיטור, לעשות משהו אחר. יכולים לסמן ככה את כל הקיפריימים שלנו, ממש מותח עליהם סימון, וכשמסמנים אותם, יש להם ידיות כאלה קטנות. אם אתם רואים את זה, יש כאילו את הריבוע שזה הקיפריים, ולידו עיגול קטן כזה. יכול ממש לתפוס את העיגול, ולמתוח. יכול אולי להוריד עכשיו, לשלוט על כולם ביחד, דרך זה שתפסתי את הידית הזאת, פשוט מוריד אותם עכשיו פה למטה לאפס, לאפס מהירות. וכשאני אעזוב, אז גם הגרף יתעדכן ואנחנו נוכל לראות את כולו. וכנ"ל אני יכול גם לתפוס את כל החבר'ה האלה. וככה, גם מהידית באותה צורה, ומוריד למטה. ועכשיו האנימציה שלנו תהיה ככה יותר קופצנית, לא יודע איך להגדיר את זה. הופ, מקווה שרואים את זה טוב בזום. אם לא תראו את זה אחרי זה בהקלטה. אז גם איזשהו טיפ, פשוט בקטע הזה. לא מסתבכים בזה יותר מדי, כן? פשוט היינו ככה בהתחלה, סימנתי הכל, תפסתי את הידית הקטנה הזאת פה, והתחלתי פשוט לשחק עם זה. להוריד, וגם פה את הידית הזאת פשוט למתוח, וגם את זה להוריד. שחקו עם זה, זה נותן כל מיני תחושות שונות בתוך האנימציה. פשוט לתת את חד מדי, יכול טיפה אולי לרקח את זה ככה, לתוך ימינה ושמאלה, את הידיעות האלה. אבל הכי טוב ששחקו עם זה, זה ממש נותן פיל אחר לכל העניין. אז בואו נראה איך זה יצא, אני חוזר למוקאפ. בואו רגע נוריד את הדבר הזה למטה. נתנו גם לטעון. נתיים שאלות לגבי הגרף אדיטור, לגבי כל מה שעשינו עד עכשיו. אתה יכול לחזור איך הגעת לידיעות בבקשה? בטח. אז בעצם הייתי בתוך הפרי-קומפוז הקטן הזה של המסע, נכון? היינו כאן, נפיל לעשות רגע מונטרול Z.
חזרנו למצב כזה, שבעצם פשוט עשינו את האנימציה הראשונית. אוקיי, כפרים רגילים, אנימציה נורא לינארית כזאת, ופשוט באתי וסימנתי את הפרמטר הזה שאני רוצה רגע להשפיע עליו, דרך הגרף אדיטור, מחרתי פה את הפוזישן, ויש פה את האייקון הזה, של הגרף אדיטור. אוקיי. לחצתי עליו, בואו נגביל את זה שנייה שזה יותר. חצתי עליו, ואז נפתח לנו גרף אדיטור. אני יכול פה ממש לסמם ככה, ממש לתוח בחירה על הכל, ואז ברגע שבחרתי איזשהו קיפרים, אני יכול לראות את האדיט שלו, כן? פשוט בחרתי את כולם כדי להשפיע על כולם באותו זמן. וזה לפני שעשית איזיז? לא עשיתי איזיז. בעצם אנחנו בלי איזיז כרגע. זה עוד שיטה. איזיז זה גם אופציה. תראו מה קורה אם אני עושה עכשיו איזיז לצורך העניין. נכון, מסמן אותם. חצתי F9. קבעתי את זה כ-easy-is, ואני חוזר לגרף אדיטור. תורך הדברים נראים עכשיו. ככה נראה easy-is בעצם. צורה חלקה עולה, יורד. אנחנו רוצים משהו שהוא טיפה יותר חד. הוא יכול גם מפה, אחרי שעשיתי איזה. לתפוס את הידית, תורך ימינה, תפוס את הידית הזאת עם תורך שמאלה, תקבל פה משהו שיותר ככה קופצני. אוקיי? אבל זה נטו לשיקולכם, אולי לפרויקט שלכם מתאים משהו הרבה יותר רגוע וזורם, זה נטו תלוי באנימציה שאתם רוצים לעשות. סבבה, עומר? כן, כן, תודה רבה. בואו נראה מה יצא לנו. טיפה קשוח מדי. אם יוצא לי ככה, באמת האנימציה כזאת היא חדה מדי, אני תמיד יכול לחזור פנימה. טיפה לרכך, מתוך ימינה, שמאלה. טוב. לא משנה. חבל לנו על הזמן, פשוט ככה. עכשיו אני רואה שגם נגמרנו הזמן, תכלס לטיפ הזה. אז ככה, תוך כדי שאנחנו מסתכלים על מה שיצא, אני אשמח לדעת ממכם מה מעניין אתכם בהקשר של התוכנות שאנחנו לומדים. אפטר, פוטושופ, אילוסטרייטור, ובפלואו, אמרנו גם שנכנס. ואת זה אני אעשה רגע... אני אסגור רגע את ההקלטה, כדי שיהיה לנו משהו לעלות רגע. אז ככה, סטופ רקורדינג.